השבוע הלך לעולמו המוזיקאי, השחקן והיוצר דן תורן, אבל גדול בעולם התרבות והמוזיקה כאן בישראל. עודד מנשה שלנו הכיר היטב, עבד עם דן תורן, ואנחנו רוצים כמה מילות פרידה. עודד, שלום לך, בוקר טוב. שלום עידו. כן, היה לי הזכות להכיר את דן תורן בערוץ ילדים, 1990-1991, לפני איזה 33 שנים פלוס מינוס. בהתחלה של ההתחלות, שעוד לא ידעו מה זה ערוץ ילדים, עוד לא היה כלום לספר עליו, הגיעו חמישה מנחים ראשונים, בניצוחו של שי אביבי ונתן ברנט. החמישה היו מיכל ינאי, אביגיל אריאלי, גיליה שטרן, אנוכי ודן תורן. באמת ישבנו, אני זוכר כמה הייתה איזו פגישה אחת של לחשוב על כיוונים ומה עושים, ודן גם היה מלא רעיונות, הוא לא היה רק שחקן או מנחה או מגיש, הוא גם הביא גם תסריטים ועניינים. באמת היה בהתחלה מהאנשים שהקימו את ערוץ הילדים, ואז באמת הכרתי אותו פנים מול פנים, כי כילד הכרתי אותו על המסך. אני גם גדלתי על הפינה בזהו זה, על הברזלים, וכמובן מבחינת בגרות, זה סרט שלאגר שהופיע בו דן תורן בתפקיד הראשי. היה עוד איזה משהו שהשיק בחיים שלנו, זה שבחיי, ממש בהתחלה, בקריירה שלי, דיבבתי את הדמות המוצלחת, סנופקין, בסדרת המומינים. זו הייתה הצלחה ולהיט גדול, וכולם צפו בזה. ואני הייתי סנופקין, איזו דמות כזאת נווד עם מפוחית, שמאוד מאוד הצליחה ותפסה אהבה והיסטריה גדולה. אבל עם הזמן קיבלתי הצעה להנחות את רואים שש בחינוכית, בערוץ אחד, היה אז רק ערוץ אחד. ונאלצתי לעזוב את התפקיד של סנופקין, כי היו עוד הרבה פרקים למומינים, וחיפשו מחליף שיחליף את הקול שלי של סנופקין, ואז הביאו דן תורן. ואפשר לראות בכל הפרקים שאני עושה את סנופקין, את התדמות שלו, ועם הזמן הקול שלי מתחלף לקול של דן תורן. זה הסיפור האישי שלי איתו, כמובן שכילד הוא גדול ממני בשמונה שנים, אז כמובן גם אני הכרתי וגדלתי ומאוד אהבתי אותו, גם כצופה וכמובן גם כאחד ששיחק לידו קצת בערוץ הילדים. תודה רבה. תודה רבה, עידו.